פרשת ויגש. הנושא המרכזי זה ההתפייסות בין יוסף ואחיו. בהתחלה הם היו רחוקים ממנו, כמו שכתוב ויראו אותו מרחוק, לא רק מרחק גיאוגרפי, אלא גם מרחק נפשי, ולא רצו קשר איתו. לא הוא מהם, לא הם ממנו, וכל. ואז הוא נשלח על ידי יעקב אבינו, לך לראות שלום אחר. מה יש לראות? ודאי שלומם טוב, מה? אלא הכוונה, תעשה איתם שלום. הזדמנות שם, אולי תצליח. ומה קרה? לא הצליח. לקח 22 שנה עד שזה הצליח. אדם קשה לו מאוד להסתדר עם אחרים, אפילו עם קרובים, אפילו עם אשתו, אפילו עם הוריו, אפילו עם בניו, קל וחומר עם כלל ישראל. כל ישראל ערבים זה לזה, אבל אדם לא תופס את זה. אחרי 22 שנה מתקרבים, מאוהבים. הוא כל כך מאוהב בהם, על אף כל מה שקרה, לא מזכיר להם כלום במילה, לא יכול להתאפק יותר, לא יכול להתאפק, פורץ בבכי. וגם הם חשבו שהוא מפריע, שהוא מסכן את כלל ישראל, שהם יידחו כמו שנדחה ישמעאל, כמו שנדחה עשיו, ועכשיו הם מודים שהוא הציל את כלל ישראל. היו בכנען, היו מתים, לא היו מתפתחים. ועכשיו בזכותו ארץ גושן, אוכל, פרנסה, אל תעצבו ואל יחר בעיניכם כי מכרתם אותי למחיה שלחני אלוהים לפניכם. קושיה. בסדר, הוא סולח, הוא מוכל, אבל איך לא? מה זה לא תעצו? הרי הם עשו דבר רע. תשובה, מילת המפתח, ואתה, לא אתם שלחתם אותי, כי אם האלוהים. מה זה אתה? אתה מתברר למפרע הסוד הזה. קודם לא ידענו, אתם לא ידעתם, אני לא ידעתי מה קורה פה עם המחירה, עכשיו הכל התברר, שהכל היה תוכנית אלוקית. ריבונו של עולם, הוא קובע מטרות, הוא לא קובע את הנתיבים. הנתיבים אנחנו קובעים. שאלה קשה מאוד, עד איפה הבחירה החופשית שלנו? אין היה שבת פסקה רש ד', שכחתי את העמוד, כי ייפול הנופל ממנו.
מה זה ייפול הנופל? אלא מי ייפול? הלא נופל? אומרים חז"ל, ראוי זה ליפול מששת ימי בראשית. השם החליט שהוא ייפול. שהרי לא נפל. וכתוב אומר נופל. הוא אמור ליפול, הוא בתקן נופל. אלא שמגלגלים זכות על ידי זכאי, וחובה על ידי חייו. אריכות גדולה פה. שריבונו שקשה להבין איך השם קובע את הכל ואיך יש לנו בחירה חופשית. וזו סוגיה מעל הכרתנו, מעל הבנתנו. כמו שאומר הרמב"ם הלכות תשובה פרק ה' בסוף, לא מחשבותיי מחשבותיכם וכו'. אבל לפעמים קצת ניצוץ אפשר להבין מזה. השם קבע מטרה. שיוסף יהיה משנה למלך ויסדר לעם ישראל מנוחה במצרים למען יגדול כעם, והנתיבים יתגלגלו על ידי האחים וגם על ידו, כי הוא הראה להם, סיפר להם את החלומות. אתה עכשיו מתברר למפרע. גם בין היה ברכות ת' למד זין. חלמה דלא מפשר כי גרת דלא מקרי. חלום שלא פשרו אותו, נתנו את הפשר, כמו גרת שלא נקראה. אותו דבר הוא מסביר. הוא גם מזכיר פה כי יפול הנופל ממנו. החלום חולם שיקרה משהו, אבל איך? החלום לא אומר. הרבה פעמים יש דברים רעים, ובסוף מתברר איך השם עשה דבר טוב. דוגמה, הרוסים רשעים מרושעים, כמו שאמר החפץ חיים על רוסיה, רושיה, רשע. הצאר ניקולאי השני, הצאר האחרון, הוא תמך בפוגרומים ביהודים. נהרגו עשרות אלפים. כתוצאה מזה, אמרו בלתי אפשרי פה, ברחו לאמריקה. או לאירופה, או לארץ. וזה הציל אותם. מסטלין, שהיה יותר גרוע לאין ערוך. מניקולאי השני. הרוסים האדומים יותר גרועים, מחזרים מהרוסים הלבנים. ואחר כך, מי כבש את חצי או לא יודע כמה רוסיה? היטלר. אם היטלר היה שם, אוי ובוי מה היה קורה ליהודים. גם הרוסים הוא הרג כמה מיליונים. היהודים היו הורג את כולם. נס, נס הפוגרומים של הצאר ניקולאי. ברחנו משם. אתם מכירים דרך אחרת לברוח משם? להסביר? מה להסביר? קשה לבן אדם לעבור מארצו ולארץ אחרת, זרה, לא מכיר שפה, פרנסה וזה, אומר יסתדר. אז השם עשה פוגרומים וזה יציל. ואחים עשו תשובה. עשו תשובה ואתה. האם באמת הם עשו תשובה? זאת השאלה. איך אפשר לדעת? בשביל זה אומרים המפרשים. הוא עשה את כל התרגיל המסובך עם בנימין. מה זה בעל תשובה? רמב"ן, הלכות תשובה פרק ב'. אם ייקלע לאותו מצב, לא ייקשר. הם התנכלו לו, כי הם ראו
שיעקב אבינו יש לו יחס מיוחד אל יוסף, ובצדק. עכשיו יש לו יחס מיוחד לבנימין, בגלל היחס המיוחד לרחל. ורואים בפסוקים, אם אנחנו לא מביאים את הנער, אביו ומת. ולכן אומר יוסף, אני אתפוס את בנימין, אכניס אותו לבית הסוהר, אשים לו את הגביע. כמובן, הם לא ידעו שיוסף החביא את הגביע. אף אחד לא יודע. הם לא אומרים לו, גביע אתה שמת. מצאנו גביע. וגם האחים חשבו שהוא גנב, בנימין. בגללך כל הצרות. במדרש, גנב בן גנבת. אמך גנבה את הטרפים מאביה, ואתה גנבת את הגביע. ככה הם אמרו לו. ובכל זאת, אמרו לו יוסף, אנחנו לא חוזרים בלעדו. עמדו בניסיון. ברוך השם. ולכן, עכשיו התפייסו. כמובן, זה לא אומר שאדם מותר לו לעשות רע, כי הקדוש ברוך הוא יודע להוציא טוב מרע. אז זה נאמר, שמגלגלים זכות על ידי זכאי, וחובה על ידי חייב. ולא לומר לי שניקולאי, צדיק גדול, הוא הציל את היהודים מהיטלר, כן, כן, לך לזזל. הוא לא צריך ללכת לזזל, הוא כבר שם. והנה מאמר שכתבתי לפני, לא יודע, 20 שנה. את אחי אנוכי מבקש. וימצאהו איש, והנה טועה בשדה. וישאלהו איש לאמור, מה תבקש? גדול הוא השדה, מטעה ומאיים. אין בו עצים להצל מן השמש. אין בו מעיין להרוות צמא. אין בו כיוון, אין בו תמרור. אין מי שיורה את הדרך. הרבה דרכים, הרבה אלים, הרבה רצונות והרבה חפצים, הרבה רגשות והרבה מחשבות. האדם טועה בשדה. אבוד ומעונה. וימצאהו איש. אינך אבוד בן אדם. אם אתה לא ימצא את האיש, הוא ימצא אותך. בכל מקום שתהיה, יבוא השליח, יבוא המלאך, יבוא האיש שיודע לשאול. וישאלהו האיש לאמור. וישאל החכם אשר שאלתו היא כבר תשובה. מה תבקש? השדה רחב כל כך, עולם הזה מלא כל כך בגוונים ובצבעים. מה תבקש? התבקש עושר או עושר? התבקש תורה ומצוות? או שמא חוויות והנאה? או אולי שלום? ואולי מלחמה? מה תצביע? ימין או שמאל? אשכנזי או ספרדי? מה תרצה יותר? חופש רווקים או ברית נישואים? איתה, התאהב ילדים או הורים? מה שוקק את נפשך? שירה או מדע? טבע או טכניקה? אמור בן אדם, מה תבקש? אמור מיד, באיזו מפלגה תתפלג? באיזה מדור תתמדר? באיזו מגירה תתמגר? מה תבקש? אמור, אל תחחד. אם לאלוקים חשקה נפשך, הרבה זרמים יש, הרבה ישיבות יש, אחת נגד השנייה, ויש גם מי שנגד כולם. אמור מהר מה תבקש, להיות עם כיפה או בלי כיפה. ועם כיפה, איזו כיפה? אל תתחמק, החלט למי אתה, לנו ולשונאינו. מה תבקש? את אחי אנוכי מבקש. אני מבקש אחווה. אני מבקש אהבה ואחווה.
אני מבקש את עמי, את כל עמי. חלק ממנו לא ישיב את נפשי. רק עם השם התמים והשלם. זה ישיב נפשי. כולם יחי, כולם אהובי, כולם יחד הם אומתי. ולא אשאה לאומרים, גזורו את הילד החי, גזורו. הגידה נא לי, איפה הם רואים? אני מתחנן, אנא אמור לי. כל כך הרבה רואים יש, וכל רואה מתנסה למור, אני הרואה. והצון טועה, שאלתני למפלגתי, אני ממפלגת הצון. אבל הרואים משכו אותי, אנה ואנה, והוא מפוזר, הוא מפורד בין הרואים. אנא אמור לי, מתחנן אני לבניך בדם נפשי. איפה הם רואים? אנשק אותם, אחבק אותם. מה שאני מבקש זו אחווה. זה ולא דבר אחר. ויאמר האיש, נסו מזה. את זה כבר לא תמצא. נסו מזה, הסיעו עצמם מן האחווה, רשי. גם אתה השם בזה. כי הבאת את דיבתם רעה. לא ראית את האור, רק את החושך. ראית את החסרונות, ולא את המעלות. אתה הקדמת להסיע את עצמך מן האחווה. כמים הפונים לפנים, כן לב אדם לאדם. רשי, כמים הללו, שאדם צופה בהן, ורואה בהן פנים כפניו. אם הוא שוחק, הם שוחקות. אם הוא עוקם, הם עקומות. כן, לב אדם לאדם האחר. אם הוא אוהב את זה, גם זה אוהבו. אם שונא את זה, גם הוא שונא. רשי. הם כבר רחוקים מן האחווה. וילך יוסף אחר אחיו. בכל זאת אני הולך אחר אחי. זה מנפשי. בלי זה אין לי חיים. לא. אל תלך. איחרת את המועד, הר גבוה ביניכם, מוכר ביני, הם יהרגו אותך, הם יזרקו אותך לבור, נחשים וקרבים, הם ימכרו אותך לישמעאלים. בכל זאת אלך, זה בנפשי ובנפש אבי. לך נא, ראה את שלום אחיך ואת שלום הצון. זאת בקשת אבי, זאת בקשת אבי שבשמיים, לראות שלום וחי, ושלום הצון, את אחי אנחנו מבקש. ויראו אותו מרחוק. הלא אמרתי לך שהם רחוקים. הם רואים אותך כרחוק. אומר לך את האמת. גם אתה עדיין רחוק. מבקש אתה את אחיך. אך בלבך אתה חלוק על אחיך. קודם כל, עליך למצוא את אחיך בלבבך. או אם תמצא אותם בבשרם ובדמם, בנשמתם וברוחם ובנפשם ובגופם, בשכלם וברגשם, ברצונם ובדמיונם. גם לאחר שימכרו אותך, תמשיך להיות אח. אז תוכל לומר בכל לב את אחי אנוכי מבקש. אך דע לך, הדרך קשה וארוכה. ויאמר יוסף אל אחיו, גשו נא אליי ויגשו. מה נורא ומה רחוק הוא זה האיש הזר, משנה למלך האכזר. ויאמר, אני יוסף אחיכם, אשר מכרתם אותי מצרימה. אתם רואים? לעולם אתם אחי. עליו שמכרתם אותי. ושתי עשרה שנה בבית הסוהר ישבתי. בליבי אתם אחי. מסת נפשי אחת נתנה לי כוח. את אחי אנוכי מבקש. אתה, פגשתי אתכם. זה לי היום הגדול בחיי. זהו יום שמחת ליבי. ואלת ואת, אל תעצבו, מה ליחר ביניכם? כי הלא אני אחיכם. ואתה אל תיראו. אל תפחדו ממני. אני אוהב אתכם. וינחם אותם וידבר טובם. אני אוהב אתכם. עד כאן היום. שיעור פלוס שיר.